אני לא דיברתי על אף אדם אישית. מי שמכיר אותי, אני אומר בשיעורים שלי אלף פעם על פועלים שהיו לי, על טיולים שלו לאוקראינה וכיבדתי גויים, האכלתי אותם באותם מאכלים שאכלתי. אני דורש להם, הם שומעים שיעורים שלי, אני חברים דרוזים בדליה ואוספיה. יש לי חברים גויים שאוהבים אותי ואני אותם לא פחות. אבל ייתכן שאנשים נפגעו ולא הבינו, ולא מכירים אותי באמת, אלא לקחו איזה 4 שניות מתוך 12 דקות נפלאות ומתוקות אמיתיות. אני רוצה להגיד לכם שלעולם לא ניסיתי לבזות אדם באשר הוא. מה שכן את מעשיו. מחבריי הם אנשים רחוקים, אבל רחוקים שעדיין יש להם פרופורציה, ערך, כבוד ליהודים בחיים. אז שאני מדבר על מעשים, על מעשים אני מדבר, ולא עליהם. כאב לי שלקחו את המילה גוי מסריח והפכו את זה לוואו, מה הוא אמר? איך הוא קילל? אז אולי אתם לא יודעים, ירין. אבל אני ידוע בתור אוהב חיילים. מאוד אוהב את החיילים שלנו. ואותם חרדים או חילונים שקוראים להם כובשים או מרביצים או תולים אותם בבובות ושורפים, אני מאחל להם איחולים מאוד קשים. אני מבזה אותם ברבים ואני גם גאה בזה. אני מאוד אוהב את חיילינו, את עמנו, אני מטורף על דתנו, ואני מוכן למסור נפש ולמות למען אלוקינו. אני רוצה להגיד לכם משהו. אי אפשר להגיד שאני קורא לגוי מסריח ומקלל אותו, כי לא התכוונתי לגויים, התכוונתי ספציפית לאותו מקרה ואותו אדם שמה שעשה זה גוי מסריח. אז אני רוצה להגיד לכם משהו. אנחנו באנו מאברהם אבינו ועשיך לגוי גדול. משיח יוצא מרות שהיא גויה, משיח בן דוד. הוא יוצא מרות שהייתה מואביה. אני רוצה רק להגיד לכם משהו, שמדברים על גויים או על גויים, מדברים על התרבות ומה שהם עשו לנו. רבותיי, להאשים אותי בלקלל, להגיד גוי מסריח, זה האשמה שהיא יצאה מפרופורציות, אבל אני מוכן להסביר אותה לרגע. אתם יודעים, כשאתה אומר ריח מסריח, אתה לא מקלל. כשאתה אומר תעיף זה מסריח, אתה לא מקלל. כשאתה מריח ריח של נבלה, אתה אומר וואי, סרוחה, אתה לא מקלל. רוצה להגיד לכם משהו. בתורה הקדושה מובל בלעם, שהוא היה נביא גוי מהבודדים, והוא היה מדבר עם אלוקים. קראו לו בלעם, ואותו בלעם בלק אמר לו, בוא תקלל את היהודים, די, בוא נגמור אותם, גם היטלר לא יצליח, בוא נצליח לפני שהוא ייחשל. אמר לו הקדוש ברוך הוא בלילה בלה ואמר לו, בלעם, אני לא מתיר לך לקלל את העם שלי, אל תקלל אותם. ואני לא אעמיק לכם סודות, קבלה, פשט, אבל הוא נרדם עוד פעם, לא קדוש ברוך הוא, תזהר לקלל אותם. לא תקלל אותם. אומרת הגמרא על הפרשה הזו בחומש, שבא בלק לבלעם, אמר לו, נו תקלל אתה, מקלל הכי גדול. כל מי שאתה מקלל הוא מקולל. כל מי שקיללת, תקלל אותם. בוא נגמור אותם. אמר לו, ואלוהים לא הרשה לי לקלל. אבל בוא בלק בינינו, באמא שלי ואמא שלך, בוא תשמע משהו. לקלל אותם אי אפשר. רוצה לדעת איך לגמור אותם? תביא להם בגדי רום. תלביש אותם בלבוש מינימלי. תחפיץ גופיהם, תרמוס נפשיהם, ותשרוף נשמותיהם. כי רוחניים הם. ואם תדבר אליהם בלשון גשמי, תהפוך אותם לגשמיים. ככה תקלל אותם יותר חזק מהכללה שלי. לא צריך לקלל אותם, לא צריך איראן, טנקים, צבע אדום, צבע ירוק, נחש צפה. רוצה את הנחש שלהם? רוצה לגמור אותם את הכללה? לא צריך לקלל. תהפוך את בנותיהם לזולות, לפרוצות. ואם אתה יכול, תביא עליהם גויים וגויות. מואבים, גויים, גויות.
אמר לו הקדוש ברוך הוא בלעם, נבל מנובל יא נבלה, שאין נבלה סרוחה ממך, שמה שעכשיו עשית הסרחת את עמי, לקחת את בנותיי למקום הכי הכי למטה שיש, לאלכוהול, לסמים, לשתי גברים, לעוד נשים, למסעיות, על אדומה, לקחת אותם, לסרחת אותם, למסיבות יער וטבע, למועדונים, לברים, לסט להרפה שלא זוכים איפה נרדמו, איך הם קמו, הסרחת אותם! יא מסריח, נבלה מסריחה שכמוך. זה מה שעשה אותו גוי! זה שהוא גוי, זו עובדה! וזה שהוא מסריח, זו התוצאה. אתה יודע מה התוצאה של מה שהוא עשה? מה שהוא עושה עם בנות ישראל? גוי מסריח. ואם מישהו נפגע אחרי מה שעכשיו הסברתי, אני מקווה, מקווה שפגעתי בול. כי מי שיהיה גוי, השם ישמור עליו. אם הוא יאהב יהודים, זה מחסידי אומות העולם. אנחנו דיברנו בהתרגשות על שינדלר ועל אוהבי יהודים לא יהודים. מי שיהיה מסריח, נסביר שהוא מסריח. ומישהו גם מסריח וגם גוי, הוא גוי מסריח. אבל אני בהלם מהעם שלנו. אני בהלם ממה עשו לדור שלנו. אני בהלם. אני כואב שכל היום מעללים את אלה שהורסים. ולמה ככה להתבטאות כנגדם? אבל מה לעשות שבתקשורת שולטים הערב רב? המלשינים של הדור של אז, הקאפו של אז היום. הנאורים יפי הנפש, איך אמר עליהם מנחם בגין? אז האף שלו יתעקם קצת, נוזמה. אבל שכחו מהר מי אלה הגויים ששחטו אותנו. הרי הם אלה שרצחו אותנו. אנסו את בנותינו. שרפו את הורינו. שרפו. שעות עשו בעמנו. אינקוויזיציות, פוגרומים, גירושים. אסונות, מכות, התעללויות ורציחות. שפכו דמים אלפי שנים בכל מקום בעולם. איפה שהגיעו יהודים ויהודיות. כן, הם היו הגויים! זו עובדה! כל הפיגועים בארץ שעשו באוטובוסים ודוקרים פה אנשים, זה לא יהודים, זה גויים! לאותם נאורים, נמוכי קומה, תרתי משמע. הגויים הם אלה שהחזיקו סכינים, תנורים, שהיום אותם אנשי תקשורת תומכים בהם. מצדדים בהם, כי הם יודעים שהיום עם תקשורת וטכנולוגיה לא צריך סכינים ורובים. היום כבר לא צריך את זה. היום הטוב ביותר זה להראות להם במסכים מה שהם רואים, להשמיע להם את מה שהם שומעים, כי ככה מחריבים לא פעם אחת בחיים, אלא ככה מחריבים חיים שלמים כל יום בחיים. רבותיי, הם אלה הגויים שאנסו את ילדותינו ונשותינו. אתם יודעים כמה שחקני כדורגל וקולנוע פה בארץ הולכים עם יהודיות נשואות, חלקם נתפסות. גומרים את עמנו, מחריבים את נשמתנו, שורפים תורתנו, מעלימים את דתנו, וגרוע מהכל, עושים שואה בארצנו, שהיא השואה הרוחנית, שואה גרועה מגופנו. עליהם מגנים, בתומכיהם תומכים, אותם מעללים, אותם משבחים ויוצאים בפוסטרים חנפנים, על אותם מתונפים בזויים והזויים, זוועתיים בוגדניים, על מי, על מה, למה? מה טוב לומדים מזה? איזה ערך יהיה שם? מה מוסרי בזה? מה התוכן החינוכי שם? מה משכילים מזה?
מה מבינים משם? יש כבוד שם? יש מוסר ודרך ארץ שם? כיבוד הורים, חינוך ילדים, צניעות, משהו, יהדות, כלום אין שם. ועליהם מגנים ולזה שותפים. מה מלבד דם ודם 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 שהם רואים ואליו תאבים? מה זה הדם הזה שעליו מגנים? והדם הזה זה מין סמים, אלכוהול, זנות, זולות ובורות אחת גדולה שהביאו לפה הגויים. מה לומדים מזה? לרדוף גברים ונשים? לרדוף ממון וכבוד? הקליפים האלה רק לימדו בחורים לעשות כך. להכין מסיבות בריכה, לעשות מסיבות טבע, מסיבות סמים וים. ולשם הדור הולך, על זה אתם מגנים. כך נראה העולם. בזכות אלה ששארו עשו והפיצו. והרסו את כולנו. יהודים שנראים כמו כל גוי הכי שפל בעולם. ואתה עוד תגיד לי שדתיים מעריצים אותך, אוי לדתנו שהחרבת, ואוי לדתי שמעריץ אחד כמוך, ומי שנשמה יהודית בקרבו ומעריץ אותך, מסכנה נשמתו. ושתדע, ודומך ושותפיך ידעו, שאתה לא מכיר כלום מהיהדות שלנו. אתה רק מנסה לצערי וכמעט מצליח כבלעם להחריב אותה פה בארצנו. אבל סופך וסופכם הוא כמו כל סוף המקללים של ישראל הארורים שטינפו וייצאו עצות רעות להפוך אותנו לגויים. שבקרוב בעזרת השם ינקום בכם, בכולכם, בשותפים שלכם, בכמוכם, במעללים אתכם, באלה שמפרסמים אתכם, באלה שמפיצים אתכם, באלה שעומדים על במה אחת איתכם. יקיים הקדוש ברוך הוא את הפסוק בתורה, אל נקמות השם, אל נקמות, הקדוש ברוך הוא תכף יופיע.